חפץ חיים. ובישראל מאיר הכהן, אחד מגדולי העולם היה, מלא, הוא זכה שהספרים שלו, משנה ברורה, בכל העולם התפרסם. מי זוכר כזה דבר? כל בית, כל מקום. זה, אני זוכר פעם באתי לרב שח, לפני 35 שנה, ערב שבת. אמרתי, כבוד הרב, יש לי שאלה בהלכה. לרב שח, אני לא יודע הלכות. אתה שואל אותי, אני לא יודע הלכות. לך לרב אוזנר, פה הוא פוסק. אני אלך לרב אוזנר, אמרתי שם. אמרתי, שאלה בהלכה. אז זו שאני עומד, עכשיו אז הוא קם לספרייה, הוציא ספר, שאתה בורה, פתח, ופה כתוב כך וכך, על המקום. כתוב, אז דיברנו בהלכה. שאתה בורה. זה דבר שהתפרסם רבותיי בכל בית יהודי, בכל העולם כולו. איזה זכות אדירה היה לרב. איך הוא זכה? איך הוא זכה להגיע? איך? הענבה שלו. סיפור מפורסם. אשתו הראשונה נפטרה עליה השלום. נפטרה אשתו. התחתן עם אישה אחרת, מבוגרת, גם כן רבנית חשובה. הגיע חג הסוכות. אז הרב בונה את הסוכה בחצר. אז הוא בא אליה לפני כן, לא אומר לה, זה... יש תקווה קבועה. רבנית שלו, כן? אני בונה את הסוכה קבוע כאן, בכניסה. מתאים לך? היא יצאה בחוץ כמו קלה חדשה, כן, מבוגרת, מסתכלת, אומרת לו, כבוד הרב, אני חושבת שיותר עדיף את הסוכה לעשות מאחרי החצר שם, מאחורה. אין בעיות. פעם ראשונה הרב לוקח את כל התוכנית שהיא נתנה לו, תוכנית מיוחדת, תוכנית מתאר, ערים, לקח את כל השכח, כל הדפנות, שם במקום שהיא רצתה שם, הצביע לו שם אצבע אלוקימי, הכין את הכל, כמה שעות עבד מבוגר, שם את הדפנות, שם את השכח, הסוכה מוכנה כבר, הוא הסיע כולו, גמר, ברוך השם, בא בצהריים לבית, מי הנץ, כן? מגיע, אומר לה, רבנית היקרה, בואי תראי את הסוכה, איך היא נראית. היא יצאת כאן, מסתכלת, עומדת, לא אומרת טוב. נו, נו, מה את אומרת? מסתכלת ככה, נו, מה את אומרת? תגידי שתי מילים. אני חושבת, אומרת לו, שבמקום הראשון זה עדיף. תחזיר את זה בחזרה. אין בעיה, יחזיר בחזרה. שוב פעם, תפס, מוטס, כך, מוטס, פלום, כמה שעות. רבותיי, מה היינו עושים אנחנו כזה מקרה? לוקחים אותה, לא יודע, כן, אבל... זה פשוט שעות עבודה ברגע אחד. אמר לו תלמידו, כבוד הרב, הרב אסרמן, מה זה? איך היא אומרת? כאלה מילים, מה אתה עושה מה שהיא אומרת? בוא, בוא תראה. למה לבוא להיכנס לחג בעגמת נפש? אז לקח עוד כמה שעות, היא מרגישה טוב בזה, מה יש? לקח כמה שעות, שעות, שעה שלא יודע, שעה של נצח. עוד כמה שעות, התעייפנו, איזרנו, אבל העיקר שנגיע לחג בצורה טובה. רבותי חפץ חיים, במילה קטנה יכל הכל לעשות, קודש קודשים היה, מבטר. פעם סיפרו שהיה מוכר ספרים, משנה ברורה, איך הם מתפרנס? חבר ספרים, מוכר, ובזה כותב. בא אליו סוחר נוכל. תן לי 200 ספרים, אני קורא לך. תקח באשראי. תקח את הספרים, הלך ולא חזר. עבר חודשיים, עבר חודשים, מכר אותם, את הכסף אחד. יום אחד הרב רואה אותו, באיזה מקום, אז הוא רץ אליו. כבוד הרב, תראה, אמרנו, כן, מה יש? תראה, אשתי עושה לי צרות, יש לי אישה קשה, נו ומה? מה אני אגיד לך, אומר לו, הכסף של הרב, הספרים נכון, מכרתי אותם, ואשתי עשה לי בעיות, ונאלצתי להביא את הכסף. אין לי כסף להחזיר לך. הוא התחיל לבכות, נוכל, אין לבכות בעין שמאל. אז הוא אומר לו, לא נורא, לא נורא, מכרו לך, לא נורא, העיקר שתהיה בסדר גמור, ויתר לו. הוא שמח שהרב אכל את הסיפור שלו, ככה. לפני שהוא אומר לו, הרב, חכה, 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 חכה שנייה עד. רץ לבית שלו הרב, הוציא חבילה, אמרו, תראה, יש פה מטפחת משי יפה, חדשה, תן זה לאשתך, שהיא תהיה טובה איתך ביחד, כן, תקח גם כן. בן אדם, לוקחים לו את הספרים שלו, אוכלים לו את זה. הוא אומר, אני אבטר, פעם סיבוש, פעם איזה גנב אחד, קח לו תיק וברח. תיק וברח עם כסף. הרב, רץ אחריו, רץ אחריו. אני מוחה לך, אני מוחה לך, אומר לו. אומר לגנב, הרב מתפלא, עכשיו הוא משטרה, זעקה. אני מוחה לך. למה אתה מוחה לו? אם לא ימחל לו, הוא יעבור איסור גנבה בגללי. אני מוכן שאני אגרום לאדם מישראל, גם גנב, שיתבע על זה, אני מוחה לו. רבותיי, איזה גדולי עולם. זהו תחיים בצורה הנכונה, וצמחו בכל, יהי רצון, זכות החפץ חיים, תגיד עלינו ועל כל ישראל, וכן יהי רצון ונאמר אמן.